היי וברוכים הבאים. אני ממש מתרגשת שאתם פה איתי. תודה שהצטרפתם לפעילות, והנה אנחנו ממש צוללים לסרטון הראשון. כמו שהזכרתי בקבוצת וואטסאפ, יהיו לנו 3 סרטונים, אחד אחרי השני, כאשר ביום הרביעי, ביום חמישי, יהיה לנו לייב מסכם של בעצם כל הפעילות. הלייב המסכם הוא וובינר בפני עצמו. הלייב יתמקד לא רק בתוצאות עצמם, שהם כל כך חשובים, ואיך להתנהג ואיך להתנהל ואיך לקבל את כל מה שאתם רוצים. הוא גם ידבר על איך לעשות את התהליך הכי מהר, הכי ממוקד, בצורה שתעלה לכם הכי פחות כסף. ואנחנו נדבר על זה בהמשך. בקיצור, אתם רוצים להישאר פה, אז בואו תצטרפו ובואו נתחיל. בסרטון הראשון אני רוצה לדבר על סוגי התמודדות שהאנשים מתמודדים איתם כשהם מקבלים הבחנות רפואיות או נפשיות, לא רק כשהם מקבלים, אלא לאורך זמן. יש לנו כמה התמודדויות שפתאום אנחנו צריכים להתמודד איתם. קיבלנו הבחנה רפואית, או קיבלנו הבחנה נפשית, או גם וגם, או שזה משהו שאנחנו מתמודדים איתו הרבה מאוד זמן, אבל עכשיו אנחנו צריכים להתמודד איתו, ובעצם אז קוראים לנו 2 דברים. אתן לכם קצת דוגמה על מאיזה כיוון אני מגיעה. בעצם הגיעה אליי לקוחה לא מזמן, שבעצם איך שהיא קיבלה את ההבחנה, היא קיבלה איזושהי הבחנה מפסיכיאטר, היה לה גם הבחנה רפואית וגם נפשית, היא הגיעה לכל התהליך, והיא פשוט התגלגלה לכל התהליך. אני חושבת שכל מי שמאיתנו יוכל להזדהות עם חלקים מהדבר הזה, שבעצם אנחנו מקבלים איזושהי הבחנה רפואית או נפשית, ואז אנחנו יוצאים עם מין ניירת כזאת, יש לנו מלא דברים לעשות, ואנחנו מתחילים לקבוע בדיקות, לקבוע, אם זה נפשי, אז לקבוע פסיכולוג, או לקבוע פסיכיאטר, או להביא תרופות, או אם זה רפואי, אז כל מיני בדיקות נוספות, וסריקות, ואנחנו כזה מין מתגלגלים, ותוך כדי אנחנו מגישים לביטוח לאומי, וזה עוזר לנו, וזה עוזר לנו בזה. בעצם הייתה לקוחה שהיא ככה התגלגלה לתוך הדבר הזה, היא לא עצרה לחשוב רגע, ולהתמודד עם מה שעבר אליה, ובעצם היא הגיעה אליי, שאחרי שהיא הגיעה לוועדה, גמורה, מותשת, עייפה, ובעצם היא לא קיבלה, בסדר? היא לא קיבלה. כשעברנו על למה היא לא קיבלה, באמת גילינו שם כל מיני דברים, וזה דברים שאני אדבר עליהם ממש בסרטונים הבאים. יהיה לנו חלק שמדבר על ניירת, ואיך אתה יודע שאתה מגיש את הניירת הנכונה, וכמה הניירת היא קריטית, ודרכים להתמודד עם הבירוקרטיה, ועם הוועדות, ועם הכל, ואנחנו נגיע לזה. אבל אני רוצה לפני זה לדבר על ההתמודדות שאני ראיתי אצלה כשהיא הגיעה. ולפעמים אנחנו קצת נוטים לחשוב שאם אנחנו נגיע לוועדה מרוסקים, עייפים, גמורים, זה מה שישכנע אותם, בסדר? ולביטוח לאומי יש בדיקות משלהם. זאת אומרת, אפשר לשבת שם ולדבר על איך בעיית שמיעה משפיעה על כל רמות החיים, ואיך זה מקשה עלינו, ואיך אנחנו לא מצליחים לתקשר, ואם זה ילד שנמצא בבית ספר. אבל בסוף, אם לפי הנהלים של ביטוח לאומי, מעל רמות דציבלים מסוימות אתה לא זכאי, או רמות אחרות שקשורות בבדיקות שמיעה, אתה כן זכאי או לא זכאי, לא משנה מה נגיד או מה נדבר בוועדה, אנחנו כנראה לא נקבל. ובעיקר כי כשאנחנו מגיעים בלי תוכנית ואנחנו מתגלגלים, ובמיוחד אם זה משהו שהוא מסעיר אותנו, אז אנחנו מגישים את כל מה שיש, אולי הניירת מדויקת, היא לא מדויקת, אנחנו מגיעים לכל מיני ועדות, אולי הוועדות הן מדויקות, אולי הן לא מדויקות, להבחנות שלנו, אנחנו לא באמת יודעים מה מגיע לנו מכל אחד מהוועדות, ואנחנו ככה פורסים את כל מה שיש לנו. לכן, כשאנחנו מגיעים סוערים, אנחנו לא מצליחים לעשות את כל החשיבה הזאת, אנחנו לא מצליחים לעשות את כל ההתכווננות הזאת. ואז בעצם בוועדה של 5 דקות עם ניירת לא מדויקת, אנחנו נמצא את עצמנו גמורים, עייפים ומותשים ובלי קצבה. אז רגע לפני שאנחנו ממש צוללים לניירת, לבירוקרטיה, לוועדות, לכל הטיפים והסודות, אני רוצה ללמד אתכם 2 טכניקות שמגיעים מעולם האימון והטיפול, אחת סופר פרקטית ורלוונטית, ועוד אחת נפשית, שהם פשוט יעזרו לכם, גם אנשים ששנים מתמודדים עם ההבחנה הרפואית והנפשית הזאת, רגע לעצור ולעשות סדר. זה ממש, אני רואה איך זה עוזר לי אצל לקוחות שלי, ממש ברמת השטח. זאת אומרת, ממש ברמה הטכנית. ראשון, זה מגיע מעולם האימון, והוא כלי